אני כנראה הבן אדם האחרון בארץ שעושה את זה. היי נשים, מה קורה? זה צ'ופם, אני מיכל. היום אני אראה לכם ניסיון שלי למתוח את אמא שלי ואת האחיות שלי עם המילים לשיר החדש סתם, שאני ממש מאוהבת בו, של בן אדם אריסטה. קוראים לי סתם גדר טוק. תקראו לי מושפעת, אבל הייתי חייבת להראות לכם איך זה יוצא באמת כשזה בלי תסריט ולא מבוים. אימוש? מה? נקודה. במקלחת, נקודה. את לא חייבת לי כלום. מה? בטח את אומרת שהכל היה סתם. מה קרה? מיכל, נקודה. מה השטויות האלה? נקודה. איפה את? בלי נקודה. את מיופה את הדברים איפור. מה? הופכת כל מילה למגילה סיפור. מה קרה? היא שמשחק בגולף, אין לי מושג למה היא שמה את זה בכלל. כאילו לא כועסת אבל די ברור. על מה? ציפית ממני שיהיה יותר שבור. אימוג'י עצבני. ולה והיה זו את. וזה החלק שהיא התקשרה אליי ולא היה נעים לי לא לענות לה, אז הייתי חייבת לענות לה ובעצם להסביר לה שניסיתי לעבוד עליה ולא הלך לי. סיסי? מיכי? את לא חייבת לי כלום. שתקי את הפה שלך. פרצוף נועה של עד מתי? מתי מישהו יקנה את זה כבר? אני עובדת על יעל גם, אל תגידי לה. היא תזהה, כי אני ממש חורשת על השיר הזה. נראה לי התכוונה שהיא ממש חורשת על השיר הזה. ננסה. אינבלוש? יס? את לא חייבת לי כלום. סימן שאלה, סימן שאלה. לא הבנתי. בטח את אומרת שהכל היה סתם. מיכל, המשחק שירים שלך לא מצחיק אותי. אני לא בת 5. אוף, פרצוף של עד מתי נואש. לפחות ניסיתי. יעלוש? מה? את לא חייבת לי כלום. את מנסה לעבוד עליי. זאת אומרת שהכל היה סתם. זה לא מצליח לך. וטרי. אימוג'י בוכה. מפה לשם יצא לי כישלון. פייל. מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי.